שלום חברות וחברים, אני משה וזה מאחוריי תבואו בני הבכור ואני מוביל את פרויקט פנסיה פתוחה. פרויקט פנסיה פתוחה פועל להגברת השקיפות באפיקי החיסכון לטווח בינוני ארוך, שזה אומר איפה בעצם כספי הפנסיה שלנו מושקעים, באיזה מניה, באיזה אג"ח, באיזה נכס נדל"ן. אנחנו קוראים את דוחות נכס הבודד שהגופים מפרסמים, ובעצם פעם ברבעון הם מחויבים לגלות לנו איפה הכסף מושקע, לחשוף את התיק שלהם. אנחנו קוראים את הדוחות האלה באמצעים טכנולוגיים, זה דוחות אקסל מאוד ספוכים ומסובכים שבנויים לעין אנושית, פחות לקריאה של קוד. מדובר בקרוב ל-2,000 דוחות כל רבעון. אחרי תהליך הקריאה זה עובר תהליך של טיוב, כי כל אחד יכול לרשום טבע איך שהוא רוצה, והמספרים שאמורים להיות חד-חד ערכיים הם לא ממש חד-חד ערכיים. ואחרי תהליך הטיוב זה הולך את דאטאביס אחד גדול, ועל זה אנחנו מלבישים כלים שמאפשרים להבין את האלוקציה של התיק, באיזה נכסים אנחנו מושקעים, באיזה נכסים אנחנו לא מושקעים, וזרימה של כסף בין אפיקים, כמה בישראל, כמה בחול וכו'. בתקופה האחרונה אנחנו שמים דגש על שני דברים. אחד, על הגברת השקיפות באפיקים הלא סחירים, ששם רמת הדיווח היא מאוד נמוכה. אנחנו מצליבים את הדאטה הזה עם מידע ממקורות נוספים, אם זה דאטאבייסים שאנחנו קוראים מאתר אמאיה או מאתרים של קוד פתוח, אתרים של קוד פתוח, ואם זה חיפוש ידני בגוגל. אתן לכם מספר דוגמאות. הדוגמה הראשונה זה נכסי הנדל"ן. במשך תקופה מאוד ארוכה הגופים המוסדיים פרסמו רק את השם של נכס הנדל"ן ולא פרסמו כתובת. בעקבות פעילות שלנו חייבו אותם גם לפרסם את הכתובות, והיום אנחנו מסוגלים לפרוס מפה גלובלית ולהראות בדיוק באיזה רחוב נמצא הנכס נדל"ן שאנחנו מושקעים בו, והאם זה בית מלון, בית משרדים או מסעדה, זה לצורך העניין. עוד מקור נוסף, עוד אפיק נוסף שחשפנו, זה הלוואות פרטיות. אנחנו ניצלנו איזה טעות קטנה של הגופים המוסדיים שפרסמו את רשימת החברות שלהם, הם מלווים, שהם לא מחויבים על פי רגולציה. אנחנו הורדנו את הדאטה הזה מהר, הצלבנו את זה עם דאטה מתקציב פתוח ומידע על כל החברות, וחשפנו בעצם למי מלווים את הכסף שלנו. והיום אנחנו שמים דגש על קרנות ההשקעה, שזה כסף שיוצא החוצה מהגופים, מקרנות הפנסיה והגמל לניהול חיצוני, ואנחנו בעצם גם משלמים על זה, יש פה כפל דמי ניהול. האפיק הזה הוא לא שקוף, הם מפרסמים רק את השם של הקרן, וצריך בעצם על ידי חיפוש ידני בגוגל להבין מי המנהל של הקרן ובמה הוא משקיע. אלה שני הדברים ששמים עליהם דגש בתקופה האחרונה, ובנוסף החלטנו להרחיב את הדאטאבייס שלנו ולהביא מידעים ממקורות נוספים, ולהבין לא רק איפה הכסף שלנו מושקע, גם מי מנהל את הכסף שלנו. זה אומר, החברות הציבוריות, אנחנו רוצים לדעת מי הדירקטורים, מי המנכ"לים, מאיפה הם באו ולאן הם הולכים. אנחנו רוצים לדעת קשרים בין בעלי שליטה של חברות ציבוריות, או בין בעלי שליטה בגופים המוסדיים לחברות הציבוריות. אתן לכם מקור מידע שהוא מחוץ לעולם הפיננסים, איגוד החברים של הבימה, שם אנחנו רואים את כל השמנה והסלטה, את כל בעלי השליטה, גם בחברות הציבוריות וגם בגופים המוסדיים, נפגשים באיזה מועדון, והרעיון הוא לפרוס ולנטר את רשת הקשרים הזאת, וגם לעקוב אחרי פעולות של דירקטורים או מנכ"לים או בעלי שליטה, מתי הם קונים מניות, מתי הם מוכרים מניות. וזה במטרה להבין איך, מה משפיע על זרימת הכספים בעולם הפיננסים ובכספי הפנסיה שלנו בפרט, ובכלל במשק בכלל. מה שאנחנו בינתיים היום, אנחנו מתמקדים בקריאת המידע מאתר המאיה. אנחנו רוצים לעבור למקורות נוספים, שזה הדוחות הכספיים של החברות, או פרסומים נוספים של הגופים המוסדיים. הדאטה מופיע
באקסל, הוא יכול לבוא גם בפורמט של PDF, ששם זה אתגר הרבה יותר גדול. להביא דאטה גם מקורות של, לא יודע, מסמכי פנמה לצורך העניין, כדי לבנות דאטה בייס אחד גדול, שהוא לפי מיטב ידיעתי לא קיים אצל אף רגולטור, ולנסות למצוא קשרים, ולנסות להבין, לבצע שני סוגים של ניתוחים. אחד, אנשים שבאים מן העולם ויש להם שאלות מובנות, שהם רוצים לחפש כשלים שהם חושבים שקיימים, ודבר שני, דאטה סיינטיסט שפשוט יבואו וירוצו על הדאטה ויכול להיות שהם ימצאו דברים שאנחנו לא חשבנו עליהם. נכון לעכשיו, מה שאנחנו צריכים כדי להרחיב את מאגר המידע שלנו, זה בעיקר אנשים שמתמחים בסקרייפינג, בהורדה של נתונים ממקורות. בנוסף, אחרי שכל הדאטה הזה בעצם של הגופים המוסדיים, כבר סיימנו את כל התהליך של ההבאה של המידע, של הסידור ושל ההצגה, אנחנו רוצים לקחת את זה צעד קדימה ולנסות לבנות כלים או תצוגה מסוימת של הדאטה כדי לפנות לקהל הרחב. עד היום הלקוחות שלנו הם בעיקר עיתונאים, חברי כנסת, גופים בעלי אג'נדה ואנשים מהשוק שבאים עם שאלות מובנות. אנחנו רוצים שגם הציבור הרחב יתעניין איפה מושקעים כספי הפנסיה שלו, ולא רק ברמת העמלות, איפה הוא משלם פחות או יותר, או עמלות, או איפה הוא משיג יותר תשואה, כי אם אנחנו נמשיל את זה לרכישה של רכב, נכון להיום הציבור מתעניין רק במחיר של הרכב, או כמה הוא חדש, והוא לא פותח את המנוע ולא יושב ברכב ובודק כמה זה נוח לו, האם הכספים מושקעים על פי רמת הסיכון שמתאימה לו, או על פי עולם הערכים שלו. זה בעצם, ובקטע הזה אנחנו צריכים אנשים של UI UX כדי לבנות ולהביא רעיונות איך אפשר לסקרן את הציבור הרחב לבוא ולהתעניין באופן ניהול הנכסים בכספי הפנסיה שלו, זאת אומרת, במה הכסף שלו עושה. זהו, תודה רבה. אם יש שאלות נוספות אני אשמח לענות.